שלום כולם, כאן ניה פיילר, רוד פיילר, אני פה עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין הראשון לשביעי בפברואר 2021. פה אני מדברת על מה שקורה בשמיים ומשפיע על כולנו, בני כל המזלות. על אותו מרק שמימי שאנחנו כולנו שוחות בו! אז איך נראה השבוע? רק לפני שאני אגיד לכם איך נראה השבוע, מזכירה של 30% הנחה על כל הקורסים והייעוצים איתי. במידה ואתם מעוניינות ומעוניינים, מומלץ בחום. יש לנו מקבץ של כוכבים השבוע בדלי, אפשר להגיד ממש חגיגה בדלי. אנחנו מרגישות ומרגישים קודם כל חוסר יציבות. יש איזושהי הרגשה שאנחנו יוצאים מהקורונה, עוד פעם דברים משתנים, דברים מתחילים לזוז יותר מהר, אבל הם חדשים, הם לא דברים שאנחנו חווינו. יש המון הרגשה של חדש, ויותר מזה איזשהו רצון למרוד במוסכמות, למרוד בקונצנזוס הישן, להגיד שמה שהיה לא יהיה עוד, שאנחנו לא מוכנות ומוכנים לקבל את הרמה הגרועה שהייתה קודם. אנחנו דורשות ודורשים רמה משודרגת. הרצון למרוד, להשתחרר, הכוח הזה של החברה האזרחית מול השלטון, זה דברים שמזל לי מאוד מאוד מסמל. הרצון לקדם את החברה האנושית ולא לתת לדברים להיתקע במקום, ואנחנו יכולות ויכולים להרגיש את זה מאוד חזק השבוע. כשיש לנו כזה מקבץ של כוכבים במזל דלי, בעצם ונוס עוברת למזל דלי בראשון לפברואר, ואז גם יופיטר, גם השמש, גם שבתאי, גם מרקורי שהתחיל בנסיגתו לפני יומיים, וגם ונוס, כולם במזל דלי בחגיגה משותפת. בואו נתחיל ללכת לפי ימים ונמשיך משם. אז יום שבת ה-30 לחודש, יום שעם הערב נהיה הרבה יותר מעניין וכיפי, לפני זה הוא יכול להיות קצת קיצוני מבחינת תקשורת, צריך לשים לב, לא להיות שופטים, לא להיות קשים, לא להיות רעים מדי. יום ראשון ה-31 לחודש, יום מאוד אנרגטי בתחילתו, בסופו כבר הרבה יותר ליטרגי, הרבה יותר עייף ושכחני. יום ראשון, כמו שאמרנו, ונוס עוברת לשור, והשמש תעמוד במדויק לכוכב מאדים. זה אספקט שאנחנו נרגיש ומרגישות כבר משבוע שעבר, נרגיש עד שבוע הבא. זה זמן עצבני, זה זמן שאנחנו יכולים להתלקח מהר, זה זמן שאנחנו יכולות לצרוח על אנשים כדי ללמד אותם לקח. זה זמן שהטורים עולים לנו בלי לשים לב. צריך יותר להיזהר באופן כללי, גם כשחותכים סלט, גם כשנוסעים בכביש, גם כשיוצאים לג'וגינג, ולהוריד את מידת האימפולסיביות. אני אתחיל כנראה לציין זמנים של ירח שחור, חלקכם ביקשו. אז יש ירח שחור בראשון לחודש מ-5:30 בבוקר ועד השעה 2 אחר הצהריים. זמנים של ירח שחור הם זמנים שהם בסדר להכל חוץ מלהתחיל דברים חדשים. לא להתחיל דברים חדשים בזמן שהירח שחור. מה זה אומר ירח שחור? שהוא פשוט לא יוצר זוויות לכוכבים אחרים, וזה זמן שכאילו עד מעברו בעצם למזל חדש. אז כל פעם כמה שעות, לפעמים יום שלם, ואלה זמנים שלא מומלץ להתחיל בהם דברים. יום שני הראשון לחודש, הוא יכול להיות מצוין לעבודה אסטרטגית על דברים שקשורים לסיפוק, לערך העצמי, לכסף, לפרנסה, למערכות יחסים, לזוגיות, לקדם דברים באופן שייצור התרחבות. מהבחינה הזאת, אם יש דברים שאתם לא מתחילים אותם בירח השחור ורק ממשיכים אותם בירח השחור,
זה זמן מצוין. וגם אחרי 2 בצהריים יש אנרגיות מעולות בשמיים בדיוק לדברים האלה, לקחת דברים אסטרטגית קדימה, להרחיב דברים. זה ממשיך גם ביום שלישי, השני לחודש, שהוא יום ממש כיפי בשמיים. ממש. יום רביעי, השלישי לחודש, שוב יום של ירח שחור משמונה ורבע בבוקר ועד 4 ורבע אחר הצהריים. מבחינת תקשורת מתחיל כיום מצוין, יום יותר רגיש מבחינת מערכות יחסים וכספים מהצהריים ואילך. יום חמישי, הרביעי לחודש, הוא יום עצבני בשמיים. הוא לא יום נוח, הוא יום שבו יש שני תסקורים בשמיים, אלה היבטים מאוד לא נוחים, קצת מאתגרים. אחד מהם בין אורנוס לשבתאי ולירח, והשני בין הירח, מאדים והשמש מאוחר יותר. אז כלומר, קודם הירח יוצר מרובה לשבתאי ומולות לאורנוס, ואחרי זה הוא יוצר מרובה לשמש ומולות למאדים. בכל אורך היום הזה אנחנו צריכות וצריכים, או כדאי לנו לפחות, לשים לב, לא להביא דרמה מיותרת, לא להיות שופטות קשות עם עצמנו עם אחרים, להקליל, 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 לזרום עם דברים. כמובן, לא לקבל התנהגות שהיא לא מקובלת, אבל גם אם ישנה כזאת, לא לענות עליה באש. אני מצטערת שיש לי שמש על הפנים, זה כזאת אישה, אבל לא נורא, זה אפקטים ככה עם החלון, טיקיטם, טיקיטם. יום שישי, החמישי לחודש, יום שמבחינת תקשורת צריך יותר לשים לב. בכלל, כל הנסיגה הזאת, כדאי לשים לב לזה שאנשים באמת מבינים אותנו כמו שצריך, ושאנחנו מבינות אותם כמו שצריך. היום שישי בערב, דווקא כיף של אנרגיות, אנרגיות דינמיות מאוד, יכולות גם ללכת לכיוון אינטימי או מיני, אבל הן יכולות גם ללכת לכיוונים של העמקת הביתיות, המשפחתיות, והערך שאנחנו מקבלות ומקבלים מזה. יש ריח שחור בין 12:20 בצהריים ל-5:20 בערב. יום שבת, השישי לחודש, ונוס כוכב האהבה נצמד לשבתאי, השופט הגדול. כל מערכות היחסים שלנו, מושג הערך העצמי, איך שאנחנו מספקים כסף וערך אל תוך החיים שלנו, כל הדברים האלה עוברים כרגע מבחן. לשבתאי לא אכפת מה רצינו או ממה אנחנו מפחדים ומפחדות. הוא מראה לנו את הדברים כפי שהם. How they are so, their so-ness, כמו שאומרים באנגלית, או הגנג'וצו שלהם בפילוסופיה היפנית, בזן בודיזם היפני, הכחות שלהם, מהמילה הם ככה. הרבה פעמים אנחנו נותרים עם פחות מערכות יחסים בכזה זמן, אבל אלו שנותרות איתנו הם אמיתיות, וחיוביות לעתידנו, ומקבלות איזשהו רצועה של בטון כדי שיגדלו ויתחזקו בחיינו. מלבד זאת, יום שבת הוא יום כיפי בשמיים, עם הרבה משושים, והוא יכול להיות מאוד מהנה. יום שבת השביעי לחודש, ונוס במרובה לאורנוס. אותם מסקנות של אתמול, או של הזמן הזה, יכולים להביא שינויים. שינויים באיך שאני מעריכה את עצמי. שינויים במערכות היחסים שלי. במצב שלהם. שינוי באיך שאני מרוויחה כסף. שינוי בדרך שבה אני מתייחסת אל עצמי, אל הגוף שלי ובכלל. אל היחסים שלי עם המימד החושי. כלומר, זה כן זמן להבין ששדרוג נדרש. ושמערכות יחסים, בין אם זה עם עצמי או עם אחרות, שצריכות את השדרוג הזה והחידוש הזה, הולכות לעבור אותו בסוף השבוע הבא. יש ירח, טוב לדבר על דברים דרך אגב ביום ראשון השביעי לחודש, זה יום טוב לתקשורת, במיוחד בערב, ירח שחור בין 8:15 בבוקר ל-11 בלילה, כלומר כל יום ראשון כמעט הוא ירח שחור. אנחנו נכנסים בשמיני לחודש, יום שני לקזימי, מרקורי צמוד לשמש, זמן מעולה לקיול, לתפילה, לתקסים של איך היינו רוצות ורוצים ששלושת החודשים הקרובים יראו. עד כאן להפעם, תודה שאתם שומעות ושומעים, מפיצות ומפיצים, מגיבות ומגיבים. כאן היא הפיילר.
שנחיה הרבה ונשגשג, להתראות.